מספרת לנו שלפי אפלטון, גבר ואישה היו פעם יצור אחד, אנדרוגינוס. והעונש שלנו שפיצלו אותנו לשניים, ומאז כל גבר ואישה מחפשים את החלק השני שלהם. וזאת המשמעות של אהבה. זה יפה, לא? ובשביל זה אתם הולכים לייעוץ זוגי? מה שהיא ניסתה להראות... מה שהיא ניסתה זה למכור לכם שגבר ואישה נועדו לחיות בהרמוניה. זאת רומנטיקה זולה שנועדה לגרום לכם לבוא לעוד גישות כדי שמהכסף שלכם היא תוכל לקנות לעצמה סמלה שתפצה את עצמה על הקשר הדפוק שיש לה עם בעלה. מה אמרת לו על הדירה? אתה אדם ציני ואני לא צריך להקשיב לך, נכון? נכון. אמרתי לו שרואים משחק של מכבי. האישה תהיה בריאה, ילדים היא מביאה, ולא תמיד כשתרצה תמצא שהיא נותנת. יש לך כאן את רשימת כל הבחורות ששכבת איתם אי פעם לפי סדר כרונולוגי! אוי ואבוי, נו! כן, עם הילדים. תמשוך. תמשוך כמה שאתה יכול. תמשוך, לא תמשוך. כשהילד בא, הציצי עובר אליו. אני רוצה ילדים. כן, כן, כולם רוצים ילדים. כי כולם מדברים על זה שכולם רוצים ילדים. מה קשור מדברים? זה בטבע שלנו. בטבע של נשים אתה מתכוון. התפקיד של הזכר בטבע. הנה זה מתחיל. הוא לפזר כמה שיותר זרע. הוא לא מטפל בילדים, והוא לא מגדל את הילדים. זה ציטוט מדויק? כן. אז זה בטבע שלנו רק לזיין. אתה באמת רוצה לפספס את ההזדמנות הקסומה הזאת של להיות אבא? כן! כן, מה ההיסטריה במדינה הזאת עם ילדים? For you and for your wife. May your love be full of samba. Please. Is your wife supposed to come here? No. Oh, so what is a big drama? It's raining outside. I know I'm a hooker, but we also get wet. Did you lie to me? Yes. I slept with prostitutes before. Drink! You slept with other prostitutes and to me you say no? How many? I want to know how many. It was just sex. No. How many? Is this question part of the game? No, this question is for me. How many? Four. La chingada puta madre. Don't be afraid. You will only get smarter.